היה פיצוץ ראשון, ואחר כך כולם התקפצו כדי לתת שם עזרה. היה מרווח מספיק זמן גדול כדי שיהיה פיצוץ שני. יש מטען, יש עוד מטען, כמו בלבנון. הכל מלא פיח ואש ואבק, חרדת אלוהים. הרגשתי בום, כאילו אני מתחשמל. מעלה, דבר אחד אני מבטיח לך, זה תמיד תהיה איתנו. איתו עד מה מלא. צריך פה, בלי כחל וסרק, להשחות את השיחות. הפלסטינאים ואנחנו ישויות דתיות, פוליטיות, לאומיות נפרדות. ראש הממשלה לא אמר דבר לעם בציון. התקדמנו מברצנו לכיוון האושוויץ. פתאום צצים מהשלג חיילים וסרבלים לבנים, והם היו הרוסים ששחררו אותנו. 44 תומכים! זו הייתה המילה שלו. זה מה שהיה השבוע. כל ישראל, כל החדשות.